אסף קמר, באסי, שלום. בוקר טוב, אלכס. אנחנו נמצאים באסי, אני כולי מלא בהתרגשות. אם היית אומרת לי לפני שנה שאפשר להיכנס לאסי חופשי וליהנות פה מהמים, הייתי אומר לה שזה סרט מדע בדיוני, וזה מראה שמחאה אזרחית מצליחה, זה מראה שאזרחים יכולים לשנות מציאות, ותראו איזה מקום יפה, תראו איך האנשים נהנים. תשמע, באמת מדהים. אלכס, את חייבת לבוא לכאן. אני באמת רוצה, אסף. לטובת כן. כל אנשי הקיבוץ שככה התנגדו, מה, כבר הרסו את הנחל או שבינתיים הכל בסדר והם שומרים יפה על המקום? לדעתי המקום נראה מדהים, נקי, מתוקתק, יש חנייה ממש מעולה, יש הרבה שומרים, כולם מסתובבים, מצלמות גוף, אולי צריך לשפר את נושא השירותים, שזה שירותים כימיים בול פגיעה, אבל תכלס ברוב הנחלים בארץ אין אפילו את זה, כך שזה ממש מצוין, ממש טוב. מה שאתם רואים שם, אתם רואים, שמיר, תראה להם את הצינור הזה, זה בעצם הגבול שממנו המבקרים יכולים... מותר להשתכשך רק עד הצינור, אוקיי. כן, ומהצינור זה מגיע נחל האסי שעובר בבתי התושבים ולשם אסור להיכנס. נמצאתי עם מזכיר הקיבוץ, לוי. לוי מאירי. מה שלומך, לוי? בסדר גמור, איך אתה? אני מצוין, אז מה, אז הפסדתם במאבק? נו, צריך לשים את הדברים בפרופורציות. קודם כל, השופטת קבעה שהכניסה היחידה לנחל היא מהצד המערבי של הקיבוץ, מחוץ לבתי התושבים. הדבר השני שמאוד מאוד חשוב להגיד, זה שבעצם כל הטענות נגדנו, שחטפנו, גנבנו, בנינו לא בהיתרים וכן הלאה, נפסלו על ידי השופטת על הסף. והכניסה היחידה היא מפה, ולכן מהחוף המערבי איפה שנכנסת, ולכן כל מי שמעכשיו ינסה להיכנס בדרכים אחרות, מבזה את בית המשפט, וכל מי שיגיד שאנחנו חטפנו, גנבנו, עשינו, עשקנו, קלענו את הנחל בתוך בתי הקיבוץ, מסתכן בתביעת דיבה. כן, אבל בכל זאת, רק בזכות המאבק פתחתם את החוף הירוק. זאת אומרת, בלי הפעילות של התושבים, של אזרחים, של בית שאן, המקום הזה עדיין היה נשמר סגור לקיבוצניקים בלבד. לא היה עדיף לעשות את זה מראש, לבד? אמרתי לך קודם בשיחה המקדימה שאי אפשר לעשות הסכמים עם קבוצת אזרחים טובה או רעה ככל שתהיה. הסכמים אפשר לעשות רק שיש להם גיבוי או של המדינה או של בתי המשפט ויותר טוב של שניהם ביחד. כי כשאתה עושה פשרה עם קבוצת אזרחים, הגעת לפשרה, מחר בבוקר קמה קבוצת אזרחים אחרת ואומרת הם היו פריירים, אנחנו רוצים יותר. זאת אומרת, המאבק מבחינת אנשי המאבק, המאבק ממשיך, נתתם להם את החלק הזה, הם רוצים עוד? בוודאי, הם התאהבו במאבק, התוצאות שלו פחות חשובות מאשר המשך המאבק, זה מבחינתם, וחבל לי גם שהמאבק הזה מעלה גלי שנאה בין העיר לבין הסביבה, גלי שנאה מיותרים, שיהיה קשה מאוד מאוד לשקם אותם ולבנות אותם מחדש, כי היו פה יחסים טובים. תודה רבה לך. אני רק אזכיר לכם שבשבוע האחרון התבטלה תביעה של ש"ס שדרשה לפתוח את הקיבוץ, את כל הקיבוץ, לשחייה, כך שהמאבק על האסי הוא לא ממש מאבק רק על הטבילה במים, אלא סוג של מאבק אידיאולוגי. אולי גם אסף תזכיר למזכיר הקיבוץ שהמתחים התחילו הרבה לפני המאבק, המתחים התחילו כשהדלת נחסמה, הדלת בהשאלה, אבל אוקיי. טוב, אסף, אתה קופץ או לא קופץ? הדלת לא נחסמה, היא הייתה תמיד חסומה. בדיוק. אבל אולי נדבר עם חבר'ה, נראה חבר'ה שנמצאים פה, בואו ננסה לעלות למעלה. יש פה חבר'ה, ננסה לדבר איתם, לשאול אותם אם טוב להם פה, אם הפתיחה הזאת מספקת. אלעד, מה שמך? שמי עדי. עדי מה? איוקטו. מאיפה? מירושלים. אז איך זה לשחות באסי? מדהים, המקום כאן שמור, מהמם, איזה כיף. כן. זאת אומרת, חיכית שהאסי ייפתח כדי להגיע לכאן? חיכיתי, ואני מקווה שההחלטה בהמשך תהיה יותר רצינית ותהיה גישה לכל האסי ולא רק לחלק קטן ממנו. כן, חשוב לך לשחות גם בהמשך הנחל ליד הבתים של התושבים? קשה לי לומר את זה בצורה כזאת. הייתי רוצה שיהיה גישה לנחל בלי שתהיה הפרעה לתושבים בקיבוץ. אבל כאן זה לא מספיק לך, הצליה והמים, נראה מדהים.
זה באמת מדהים, אבל זה חלק מאוד קטן, וכשכל עם ישראל יגיע לפה, זה יהיה מאוד עמוס ומאוד צפוף, וכבר עכשיו אתה יכול לראות שאנשים ממש יושבים מאוד מאוד צפוף אחד לשני, ובעידן הקורונה זה קצת בעייתי. את חושבת שהמים ליד בתי התושבים יש להם מרקם אחר, או שאותה הנאה כמו פה? ממש לא, זה בדיוק אותה נאה, רק שפשוט אנשים לא יישבו אחד על השני. יהיה גישה, יהיה אפשר, כמו שאפשר לראות גם פה, אי אפשר לגשת לצד השני של הנחל, ואם היה גישה לצד השני של הנחל, אז כולם לא היו מצטופפים פה אחד על השני. אוקיי, תודה רבה לך. היי, תודה. טוב, כמנהגנו בימים האחרונים בפינה, נראה לי שאני אכנס למים, אני כבר מזיע בטירוף. לדעתי כן, אתה בעמקים, חייב להיכנס למים. בואו נראה. שנייה. ניתן לשמיר לרדת פה את המדרגות המסוכנות האלה. תחזיק רק את המיקרופון. אלכס, אני מאבד את השמיעה. כן, כן, הכל בסדר. אנחנו איתך פשוט נצפה. אסף, פעם ראשונה שלך באסי? חלום שהתגשם, אני הולך לקפוץ לאסי. יאללה, לך על זה. רק תרחיקו את הילדים שם. אנחנו לא רוצים תביעות אחרות. אסף, תיזהר עם הילדים, אסף. אוקיי. יאללה, אף ילד לא נפגע, אנחנו כבר שמחים. חבל שגם אף ילד לא נדבק. כן, ואף ילד לא נדבק, אנחנו מקווים. אסף באסי, איזה תמונות משמחות, תודה על הדברים האלה.